מסר שהתקבל היום מהמלאך חנוך. אתם נמצאים במעין פסק זמן מהחיים. סוג של קיפאון ארוך אשר עצר את נעלות חייכם המוכרת עד כה. אתם רוצים שהדברים יקרו וינו כמו בעבר, אבל הכל נתקע. כבר כמה זמן. ולמרות שעשיתם את כל הצעדים, עדיין נראה שקיבלתם קריאה למנוחה אמיתית ועמוקה. מצד אחד אתם יודעים, וכך למדתם וראיתם, כי כדי להמשיך ולחיות, לשרוד או להצליח במציאות הזאת, עליכם לייצר תנועה ועשייה אשר תביא לתוצאות. עליכם לפרסם כדי להביא פרנסה, עליכם לחפש, להשקיע ולהציג עצמכם כדי להביא אהבה, עליכם להתאמץ ולהשקיע כדי להביא כל סוג של ביטחון או יציבות אל חייכם. אבל אתם מותשים. כל תנועה הקשורה לעניינים הללו דורשת מאמץ עד שאין ברשותכם את האנרגיה ואפילו המוטיבציה או הכיוון בכלל שמרגיש מדויק לפעול בעניין. וכל מה שאתם מרגישים לעשות זה לנוח, עדיף בטבע, להתען ולהרהר למה שקורה פה במציאות המוזרה והמטרוללת הזאת. לא רק זאת, אלא שבנוסף אתם מרגישים ביקורת עצמית נוקבת על למה אתם בכלל לא מקימים את עצמכם לעשות. הנה עוד יום עבר שבו לא עשיתם או לא הספקתם. נראה שכולם עושים, מצליחים ומשגשגים חוץ ממכם. הדיסוננס, הפער הזה, מרגיש כסוג של התפכחות על כך שאתם וכל מה שקורה סביבכם זאת אכזבה אחת גדולה. אתם מעצמכם וגם מהסביבה. וגם החיים והאכזבה מהעולם. זה מרגיש שהייתם עד עכשיו בסוג של אשליה, שעליכם היה ועדיין להרפות מכל מה שיוצר אשליה ושקר בחייכם. להרפות מתפיסות מציאות ישנות, התנהגויות והתמכרויות, אנשים ונסיבות וכיוצא בזה. אין ברירה אחרת. למרות שהתחושה היא קשה, מטרת התהליך להראות לכם צורת מציאות חדשה, שהתחושה והכיפאון מטרתם להכריח ולאפשר לכם זמן למנוחה, הרהור ומחשבה, בכדי שתוכלו לאגור כוחות, אבל גם להראות שהביטחון והאושר האמיתיים והעמוקים הם בבסיסם במקורות רוחניים מסתרים. התחושות הקושות הם סוג של גלי סינוס אשר חייבים להיות מורגשים, כל אחד ואחת בהתאם לנסיבות החיים שלהם. שבקרוב החלק של הגל הנמוך יסתיים ויתחיל לעלות. אז אתם תהיו חכמים ועוצמתיים יותר, בעלי תובנות, וכל הקושי ייעלם כערף עין, שבמקומו יגיעו נסיבות מתוקות להרגיש ביטחון ואהבה גדולה, אשר ישרו עושר ועושר, ששניהם באלף, והתעלות רגשית. ייתכן מאוד כי מי מכם אשר מבקשים זוגיות יפגשו באהבת ליבם, כאלה מכם אשר כבר נמצאים בזוגיות מאושרת יחוו התחדשות מרגשת. אתם ממש מסיימים עכשיו תהליך שבו תסגרו מעגל ופרק חשוב בחייכם אשר מטרתו הייתה לעזור לכם להתחבר אל עצמכם בעוצמה הרגשית העמוקה ביותר, ולכן כל האתגרים האלה קרו מכדי לגעת בחומרים ובדברים העמוקים ביותר שהתודעה שלכם. ניצחתם את כל הקרבות בהצלחה, ועכשיו תוך כדי שאתם מתנשפים מהמסע ונקראים לזמן של מנוחת הלוחם, אתם כבר מסתכלים קדימה לראות מהו השלב הבא, כי ישנה לאחרונה סביבכם ובתוככם תחושה ברורה ומסתורית כי אכן משהו חדש מתבשל מתחת לפני השטח. אז כן, בקרוב מאוד יעלו בפניכם הזדמנויות חדשות רבות לנצל את כישרוכי החיים שלכם והכישורים שלכם, ועליכם יהיה לבחור מביניהם. אתם תצטרכו לנהל את הבחירה בסוג של טקטיקה הדורשת תוכנית שתצטרך להיות חשאית לזמן מה. איזשהו צדק קרמטי יעשה איתכם. ייתכן אפילו שקשור בתוצאות של הליך המתנהל בבית משפט. ייתכן כי תצטרכו לעשות בחירה בין הלב לשכל בעניין הזוגיות או בנושאים אחרים אשר ינתבו את חייכם בהתאם למה שלמדתם ולמה מדויק עבורכם. בכל מקרה, דעו
כי העושר והעושר מעבר לפינה, אבל ייתכן כי מדובר בזריעת זרעים עם תהליך שתוצאותיו המשמעותיות ביותר הם לטווח הרחוק. לכן התמקדו וברכו בהוקרת תודה על הפירות שכבר כן הצלחתם ליצור. כן, עדיין תהיה ברקע התחושה של הצורך לנוח ולאגור כוחות יחד עם חוסר הוודאות מהי הדרך המדויקת ומתי לפעול. אז תנו לזה את הזמן להתבוננות ולאפשור לתבונה האלוהית האינסופית לפעול בחייכם לטובתכם. זכרו כי זהו חלק מטבעו של התהליך הנפלא של הגשמת חלומותיכם הגדולים ביותר הלכה למעשה בעידן הזהב הזה החדש של בגן עדן עלי אדמות. כל זאת ועוד, המלאך חנוך מטטרון. לשיחות ייעוץ והדרכה פנו בהודעה אישית.